כי האדם סובל תמיד, מכך שהוא לא רוצה להרגיש רע. הבנתם איזה פשוט? מה כתוב? אדם סובל תמיד, כי הוא לא רוצה. אתה יודע למה הוא סובל? כי הוא לא רוצה להרגיש רע. לא, אבל זה כאילו, זה כאילו נשמע הפוך. אידיאלי. לא, לא מקצים על זה, אבל נשמע הפוך. אם הוא לא רוצה להרגיש רע, אז למה הוא סובל? בגלל זה הוא סובל. כאילו כי אם הייתי, לא, כי היה אומר, כי ההיגיון היה אומר, כי האדם סובל תמיד, כי הוא רוצה להרגיש רע. לא, אתה סובל תמיד כי אתה לא רוצה להרגיש רע. כי אינסטנקטיבית אם אומרים לך מישהו שלא רוצה להרגיש רע, ומישהו שכן רוצה להרגיש רע, מי יסבול ומי לא יסבול? זה שלא רוצה. לא, אבל תגיד, אם הוא רוצה להרגיש רע, הוא יסבול. אם הוא לא רוצה להרגיש רע, הוא לא יסבול, לא. אם הוא לא רוצה להרגיש רע, הוא יסבול. אם הוא רוצה להרגיש רע, כי הרע בכל מקרה קיים, כי אתה בנפרדות. אז אם אתה רוצה את הרע, אתה לא סובל, אם אתה לא רוצה, אתה תזובן. ואין אחד שרוצה את זה, זאת אומרת, לפני שיש לו מודעות. אלא אם כן את האלוהים. אתה לא, את גם רוצה אותו עכשיו, אתה לא מודע לזה שאת רוצה אותו, אתה רוצה אותו חלקית. ברמה מסוימת בתוכך את רוצה אותו. אז תקריא את זה עוד פעם, כי האדם סובל תמיד. וכמובן שיש בספר פרקים אחרים שמסבירים את הנושא הספציפי הזה.